טוב, אז מה קרה חברים? כאן יונפינום, עוד בקיצור לנו, והיום אנחנו הולכים לשחק ברול סטארס. אני ראיתי בחנות היום שיש חינם ויש גם 400, אז לי יש כספים של מרק קרב, מה זה? 1490. אז נעשה קצת משחקים, ואז נעשה, וגם נפתח את הברול פאס. אין לי עד טיר 50, יש לי עד טיר 48, אבל זה מה שהספקתי להשיג, מטורף שיש מלא. אז יאללה, בואו נתחיל משחק הראשון. בואו נלך לקאוסטים מקס. אז נראה לי נשים פה ברול בול, כאילו כדורגל. אז יאללה, בואו נתחיל, בואו נחכה שהמשחק יתחיל. פייפר, קאר ופרנק, זה יכול להיות לי אחלה למשימה של דמג', אבל גם זה טוב למשימות כאלה. יאללה, בינתיים הרגו אותי, אני לא הרגתי אף אחד, אז המשימה שלא ירגו אותי, שאני ארוג איכשהו. אוי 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 אוי, יש, כי אחד הרגתי, נשאר לי עוד 14 להרוג. וואו, זה כזה הרבה. אוקיי, הוא לקח לי את הקיל. לא, הוא לקח לי את הקיל, אני מעיף לי פה. לא, גם אני לא מצליח להרוג, אני לא מאמין. טוב, לא נורא. אוקיי. הם בינתיים פה הורגים, אני לא יודע מה אני עושה. אני לא קשור למשחק בכלל. לפחות אתה יודע, הרגתי. היידה. גול? אופה, לא, למה לוקחים לי את הקילים? אני מתעצבן, לא מאמין. הם לוקחים את הקילים. אני יכול להסתדר לבד, פשוט תשבו על השער. אני יכול להסתדר לבד, אל תדאגו. תסתכלו, אני מסתדר יופי. אני לא מסתדר לבד, בואו תסחבו אותי. אז עדיף שפשוט אני לא אעשה קילים, כי אני לא יודע לעשות הקילים. טוב, לפחות גביעים, אבל הרגתי בן אדם. יש 2. לא יעזור לנו בכלום. טוב, אז אולי נעבור לא בא לי לא, כי יש לי 2 משימות איתה, אז כאילו יצא ככה. אז יאללה, בואו נחכה. חיכינו. ונכנסנו למשחק נגדנו גף, בולו ופוקו, ואיתי גרום ובאבלה. אז יאללה, בינתיים אני עושה פה די הרבה דמג', כאילו די הרבה להוריד להם חיים, מי שלא יודע מה זה דמג'. אז איך הוא שם גול? טוב, לפחות גול. אוקיי. אני פגעתי והרגתי, וזאת אומרת שניצחנו. היידה. טוב, בוא נמתוק כמה נזק עשיתי. 4,000. בסדר, בוא נשדרג אותה קצת כדי אתם יודעים, יהיה לי עם מה לשחק. וואי, למה יורד לי מלא? אוקיי, זהו. יאללה. אוקיי, סוף סוף אנחנו מורדים יותר, וככה יש לי מה לשחק, ואיכשהו מתתי. כאילו מתתי כי הרגו אותי בתכלס, ירו בי. יש פה שלי, שהיא גרועה מאוד, ויש פה קיט שהיא טובה מאוד, ויש פה בי שהיא בסדר מאוד. למה אתה לוקח לי את הפאקינג קילים? זה לא פייר. אני לא אוהב את זה. אני רוצה שחקן אחר. מישהו רוצה לבוא לשחק? איתי. וג'י חברים.
טוב, ניצחנו גם את המשחק הזה. טוב, בואו נעבור לברול פאס. בואו נתחיל מהברול פאס. עכשיו אנחנו בפתיחת תבוא. what the fuck, מה קרה לבוקספוג? עושה לי סיוטים. 30 ג'יימס, היידה. עכשיו סיכה הגיונית של בוקספוג, נראה לי. סטארדרופ לסוף. 2,000 קוינס קיבלנו. קרדיטים. בוקספוג בוכה. 2,000 קוינס. בלינג, זה טוב מאוד בלינג. בוקספוג שהוא קראטה, אחלה. עוד 30, איך קוראים לזה? יהלומים. 20 קוינס. זה סיכה שאני אשתמש בה מלא נראה לי. זה אחלה סיכה, עוד 30. קיבלתי בינתיים כבר 90. וואו, יש לי 200 כבר. אוקיי, 1,500. וואו. סקו זה סימל. אוקיי. אומייגאד. אני קיבלתי את הסקין של... אומייגאד. אוקיי, תכף. בואו נפתח את זה. GG, let's go. יואו, איזה יפו. לא הולך לשים כי הוא רגיל. אבל בסדר. אני לקנות 2 טירים עכשיו? קיבלתי מפה 90 ג'יימס. לקנות 2 טירים? נחליט בסוף. ממש לא קונה את זה לביירון. עכשיו אנחנו פותחים ארוחת כוח חינם. תסתכלו מה יכול לצאת לי. עוד בועה דרגה 1, או עדי דרגה 3, או עדי דרגה 3, או עדי דרגה 2. אז יאללה. 3, 2, 1, ואני פותח. בוא נראה מה יוצא לי. דרגה 3. אוקיי. עכשיו, ממה שאני הולך לקבל, אני הולך גם לקבל כאילו גם סטארדו, אבל אני רוצה עוד דרגה 3 של עמית. זה נראה מאוד טעים עמית. אז יאללה, בואו נקנה 495 ובועה. בסדר גמור. אוקיי, יש לנו גם סטארדרופ. זה נדיר. טוב, אז נראה לי שאני בדרכי לברול פאס, כי זה קצר ושמשעמם, אז בחיים לא קניתי. 138 XP, אז בואו אז אני אחזור אליכם כשאני אעלה טיר. טוב, אז חברים, אני אראה לכם משחק אחד, כאילו עוד לא הגעתי לטיר 49, אבל אני אראה לכם משחק אחד. אני פה בטריו שואודאון עם פייפר, ואיתי דיינמייק ובי, אז יאללה. וואו, אני קצת מצונן. אוקיי, עוד שנייה מתה, אני מתה. פאק, אני מתתי וואו, אני כזה גרוע וגם הבי הזאת. זהו, לא לפרוט שהוא על 9, לא לפרוט שהוא על 9, לא לפרוט על 9. איזה מזל. יואלה, אז למה אני פורץ? כאילו, מה הקטע? אוי, סליחה שאני צועק, חברים, פשוט קצת פני. אף שלי מנסה להיכנס לי לחדר, אז אני אחזור לכם כשיקרה כבר משהו, כאילו כשאני אעלה טיר. טוב חברים, אח שלי רוצה להגיד לי משהו, אבל אני לא מצליח לעלות. אני לא מאמין. למה לא מצליח? מלא, אני לא יודע מה לעשות כאילו עכשיו. באמת לקנות עכשיו. תסתכלו כמה חשב לי. 163. די. טוב, אני צריך לעלות בטח מלא דמויות. אוי לא. טוב, אני עם דרכו, אז כאילו, ככל שאני עולה איתו הרבה, אני מביא 10 XP, ואז נראה לכמה אני אגיע. אז אני צריך, נראה לי 17 דמויות, בגלל 4. 17 דמויות, אני צריך לעלות. אומייגאד. טוב, אז אל תדאגו, זה לא הולך להיות בסרטון, אז אני אעשה קאט ואחזור אליכם כשאני אעשה כבר את כולם.
טוב, אז חברים, חזרנו אליכם. הנה, בואו ניקח את שתי הקרדיטים פה. 1,600. עכשיו אני הולך לקנות טיר, חברים. 3, 2, 1. אני קניתי טיר. let's go. בואו ניקח סקין הזה. W, וואלה, שם אותו. אמות 10 רגיל. איזה סמל. מטולף. נכנס מרובע, תפקיד שחקן חדש. עכשיו בואו נבדוק אם יצא לי 2 אגדים בסרטון, זה יהיה מטורף. טוב, נדיר, בסדר. אוקיי, לוקח את 5 אצבעות ושם, וואו, מדהים. לא, למה לא קרדיטים לפחות? אגדי, אני לא מאמין לכם, חברים, אתם לא מבינים איך קפצתי עכשיו על המיטה. אמן, דמות. לא, נו באמת. 5 אצבעות הוציא לי עכשיו נדיר, נו באמת, למה? אמן, מדהים. טוב, קרדיטים לפחות, למה לא קרדיטים? יש לי כבר קרדיטים. יש לך קרדיטים? תביא לי. אין לך קרדיטים, אוקיי, אין להם קרדיטים. נגמר במלאי כאילו. מה יש? ברול סטארס. קרדיטים. טוב, אנחנו מתקרבים לאגדי ואנחנו בהגדי עכשיו. הנה, אני אסיים את זה. קרדיטים אני רוצה, אוקיי, עכשיו. האגדי, אני מתחנן דמות. אוקיי. אמן, חברים. בוא נבדוק. אבל למה? אוי, צעקתי קצת. למה? תסתכלו מה אני מקבל. זה נראה הגיוני, טוב. נראה לי פה קיבלנו את הזה של סקווידוויד המגניב הזה, שיש לו אחלה קו לסת. תסתכלו אותו. תסתכלו, איזה מטורף הוא. הוא מטולף. מה זה, איפה הסקווידוויד הזה? דווקא נסכם כאילו, הנה. תסתכלו איזה חמוד זה. טוב, עכשיו איפה... תסתכלו כמה אני איתו. עם אוטיס. אם אתם רוצים, עכשיו אני הולך לשדרג אותו, ואם אתם רוצים שאני אעשה סרטון שאני מעלה אותו דרגות, אז אין לי בעיה, בואו נשדרג אותו. יש לי 16,000 קוינס, זה מטורף. לפחות ההיפרצ'ארג' אליו, למה דמות שאני שונא? למה? בטעות זה המקסימלית. טוב, אז חברים, זה הסרטון שלנו להיום. מקווה שנהנתם, כי אני מאוד. קיבלנו סקווידוויד, פתחנו קציצות סחטן, איך שלא קוראים לחבילה הזאת, ופתחנו את כל הברול פאס. חברים, מקווה שנהנתם. אוקיי. אז מקווה שנהנית. לא קונה את זה. אז מקווה שנהנתם, כי אני מאוד. אז יאללה, ביי.